בשבוע שחלף התרחשה תקיפה כלפי אישה טרנסג'נדרית בדרום תל אביב. התקיפה סוקרה באתרי החדשות לא פעם באופן סטריאוטיפי ופוגע. וואלה, הותקף גבר שלבש בגדי נשים. בהארץ כונתה הנתקפת כטרנסג'נדר שהותקף הלילה, ושהאדם שהותקף נפגע קל. לישראל היום ולוויינט היה חשוב להדגיש כי האישה עסקה בזנות בערב התקיפה, פרט שחשיבותו ביחס לעניין סיקור התקיפה לא רלוונטי ויש בו כדי לפגוע. צורמת במיוחד הייתה טענת התוקפים כי מדובר במעשה קונדס שהובא ללא ביקורת. ביום שבת התקיים בתל אביב צעדת מחאה טרנסית שתצא מכיכר המושבות לרחוב רוטשילד, בדרישה להחזיר את הביטחון והכבוד לקהילה הטרנסג'נדרית ולמצות את הדין עם התוקפים.